ראשית קוטמים את העלה התחתון מעל לולב. קוטמים את החלק היבש על מנת שנוכל לעבוד ומפצלים אותו לשתי החוליות של העלה. מניחים אחת מעל השנייה. את התחתונה מקפלים על העליונה, מתחתיה, וכנ"ל על השנייה, מקפלים עליה. ואז מחזירים לתחתונה חזרה תנועה כזאת, ובשלב הזה אנחנו יכולים כבר לבצע טבעת, שאנחנו משחילים את החוט חזרה מפה, ויצרנו קשר. את הקשר הזה אנחנו נייצר ממנו טבעת, ואת החלק העודף אנחנו נגזור. ניקח את הטבעת, ניגש אל הלולב, נשחיל מלמטה על מנת לא לפתוח חלים, לא לפצוע אותם. נעלה את זה עד לגובה הרצוי, נקשור, נמתח, נהדק היטב היטב היטב. עוד ליפוף קטן, אפשר גם לקטום את הקצה כדי שיהיה יותר נוח להשחלה. השחלה פנימה, ואז העברה של העלה מתחת לקשר. העלה תוך כמה דקות מתייבש והקשר נשמר קשה. קוטמים את הסוף וזהו התוצר המוגמר. חג שמח ממשפחת גרנות.